והחלקל והסובר והחסה ידושי כהלכות גוברים יהודאים מפלחים ומוכירים וזלים ומפרנסים ומחלקלים ומסוברים ומחסים יד נשאון בקושתה היהיב נריחי כסף זוזי מעקן וחזילי כמיני ועליי מזוני וכסותי כי וסיפוקי כי ומינדי אביכי כאורך כל ארעה ולצביעת קלטה ותמותה שפיר תדה והבת נעילים מכנים מיד החתן אסף בן דניאל וקלה סיגל דבי בת אליעזר הכהן וקניין גמור ושלם במנה דקשר למקדי הבי כתקנת חז"ל על כל האמור לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו בשטר כתובה דנה בלתי שום שינוי ועורמה ותחבולה כלל ועיקר והכל שריר ובריר ואמת ויציב ונכון וקיים נאום ישראל מאיר בן הרב משה חיים לאו עד נאום ראובן בן מרדכי זר עד גם אני החתן באתי על החתום בחתימת ידי לאשר ולקיים את כל הנזכר לאל, נאום אסי וקני. רבותיי, הכתובה נכתבה ארמית. היא השפה בה דיברו אבותינו בעת שתקנו לה. כדי שנדע במה הדברים אמורים, תמציתה בעברית היא זאת. בשטר הכתובה מאשרים שני עדים, כי אור ליום שישי, י"ז באלול, תשס"ז נערכה כאן בתל אביב יפו כתובת נישואין כדת בין החתן אסף אסי בן דניאל וקנין לבין הכלה סיגל סיגי דבי בת אליעזר הכהן החתן הצהיר בפני העדים כי הוא לוקח את הכלה לאישה וחופה וקידושים כדת משה וישראל לחיות איתה וחופה ולפרנס כל סרחה בדרך בני ישראל המכבדים ומוקירים את נשותיהם ומספקים להם מחסוריהם כרגעו הכלה מצידה הביאה רצונה הגמור לינה ומסורה לבעלה כדרך בנות ישראל. כל זה נעשה בקניין. העדים חתמו על כך בחתימת ידם וגם החתן חתם